בוקר טוב, איזה יום מקסים יש לנו היום. היום זה זמן לאיזה חקירה. חקירה, מה שאנחנו קוראים חקירה רוחנית. אז בואו נבדוק רגע אחד. קודם כל, איזה סוג מחשבות אנחנו חושבים? על מה אנחנו חושבים? אם אנחנו נתלג את המחשבות שלנו, אז נתלג אותן לשלוש קטגוריות. מחשבות על העתיד, מחשבות על העבר, ומחשבות שקשורות לרגע הזה ממש. אם תשבו רגע בשקט ותראו, תראו שרוב רובם של המחשבות שלנו אינן קשורות בכלל לרגע הזה, או על משהו בעתיד, או על משהו בעבר. וגם אם זה קשור לרגע הזה, זה איזו פרשנות, ולא לגמרי הדבר שקורה ברגע הזה. כלומר, אנחנו בעצם... לא נוחים, לא חיים כאן, אנחנו לא נמצאים כאן. אז זה הדבר הראשון שצריך לשים לב. ואיכשהו יושבים רגע בשקט, אנחנו נדהמים שזה בעצם המצב. אז אחד, אנחנו לא כאן בכלל, לא חיים את החיים. שתיים, איך נראה ציר המחשבה שלנו? לנו נראה, אם תשבו בשקט ותסתכלו, תחשבו לפני זה, תאריכו, שיש לי, אני חושב על משהו הרבה זמן, אז אני מחליט לחשוב על משהו אחר. ואז אני חושב על משהו אחר, מלא זמן. אבל אם אתם תסתכלו, תראו שציר המחשבה שלנו הוא מין כזה. אני חושב על משהו, פתאום קופץ משהו אחר, מיד לוקח אותי לפה. פה קופץ משהו אחר, לוקח אותי לפה. אין לי בכלל שליטה על ציר המחשבה. זה הולך טק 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 טק. אנחנו חושבים, לא, אני החלטתי עכשיו שאני חושב, באמת. בואו ננסה לעשות משהו אחר, בואו ננסה... לחזות איזה מחשבה אני אחשוב עוד מעט. אני אשב רגע בשקט ונגיד, אני, אני רוצה לחשוב על זה וזה, אני יודע שאני הולך לחשוב. האם אתם יכולים לחזות איזה מחשבות תחשבו? ביטי אפשרי, מחשבות קופצות להם. אני לא מצליח לחזות, אני לא מצליח לאחוז. זהו, זה קופץ, זה בא, זה מגיע. אז בעצם אין לי שליטה על מה שקורה שם בפנים. אין לי שליטה על התהליך המחשבתי הזה. זה תהליך שקורה בעצם מעצמו. באים דברים, הולכים דברים. אני לא יודע שאני יושב שם מישהו וחושב את כל המחשבות האלה. כשאני אשב רגע בשקט, בגלל זה שאני מציע לעשות, לשבת רגע בשקט ולהסתכל על מה קורה בפנים. ונראה שאנחנו לא מסוגלים לשבת בשקט. יש כל הזמן אי שקט, ממה זה נובע? למה אני לא יכול? למה אני חייב להיות כל הזמן בדווינג? למה אני לא יכול לשבת רגע בשקט? ולתת לדברים להיות כמו שהם. למה אני לא יכול? מאיפה צומחות כל המחשבות האלה? הרמנה אמרישי אומר, שהלבדוק איפה אני בתהליך רוחני, זה רק שני דברים. האם אני יכול להחזיק במחשבה אחת? והאם אני יכול להימנע ממחשבות טורדניות? איך אני מתמודד עם מחשבות טורדניות? זה כל העניין. אז עכשיו כשאנחנו מתחילים לעשות את החקירה הזאתי, אנחנו מתחילים לראות שרוב המחשבות שלנו מתעסקות באני. <מח Napoleon> אם תבדקו, תראו, המחשבות שלא מתעסקות בעני, לעומת המחשבות שמתעסקות באני, עני. אפילו כשאני חושב על מישהו אחר, אני אומר, כן, כי הוא עשה לי, אני אעזור לו ואז אני ארגיש טוב. אנחנו כל הזמן מתעסקים באני. רוב הרוב, 99.9 המחשבות, באופן גלוי, או באופן סמוי, מתעסקות באני, אני ושלי. אז מי זה אני הזה? אז כל החקירה הרוחנית, כל השחרור בבירור הזה, מי זה אני? מי זה אותו אני שכל המחשבות מסתובבות סביבו? אה, זה אני, זה אני, אנחנו אומרים. באמת? אז אנחנו יושבים רגע בשקט ומתחכים אחרי מקור, המקור הזה של העני. זו כל הדרך הרוחנית. צפה במחשבות שלך ותתחכה אחרי מקור העני. מי זה אני? אנחנו מגלים שאותו אני, יש לו אלף פרצופים. פעם אחת הוא הכל של אימא שלי, משיני, פעם אחת הוא הכל של אבא שלי. פעם אחת הוא כזה, פעם אחת הוא כזה. אני מחפש איפה הוא נמצא. אני, מקומו, אני לא יודע. נראה אוטומטית שהוא מאחורי העיניים, אבל אני לא מוצא אותו. ויש לו אלפי פרצופים להניח. ככל שאני יושב בשקט, אני מגלה שהוא לא באמת קיים. וזו בעצם הדרך הרוחנית. החיפוש אחרי העני... הפלואידי הזה והתגלית שהוא לא כל כך קיים. כל האני הזה שהמחשבות האלה מתעסקות בו הוא לא כל כך קיים. אבל כשאני יושב בשקט, לאט לאט, ואני מביא איזה מודעות, אז ככל שאני שם לב, בעצם כל המערכת הולכת ושוקט. האני הזה נחלש, ואיתו כל המחשבות האלה שקשורות בו וקשורות בעבר ובעתיד נחלשות. ונהיה משהו אחר שהוא מודעות. ששם נמצא המהות שלי האמיתית, אז זה התהליך הרוחני. צפות במחשבות להבין שאני לא שולט, אין ש... שליט אמיתי, אין אותו אני, האי הזה ששולט בדברים, ולהתחקות אחרי המקור שלו. ואנחנו לא נגלה את המקור שלו כי הוא לא קיים. אז פשוט לשבת בשקט ולהתבונן. ואנחנו מחזקים את המקום המתבונן שהוא המהות. ולא את כל התופעות האלה של אלף הפרצופים הסכזופרניים האלה שרצים בפנים, ואותן מחשבות שנראה לנו כרגע שאנחנו כאילו שולטים בהן. וכשאנחנו מסתכלים, אנחנו רואים שאנחנו בכלל לא בשליטה על מה שקורה שם. אז אולי אפשר באמת לשחרר ולצפות במערכת הזאת. אז התמודדו אותי עם המחשבות הטורטוניות האלה, הסתכלות עליהן, לראות שאנחנו לא שולטים, וחיפוש. של אותו אלוסיב עני הזה, הנעלם הזה, בעל אלף הפרצופים, ולאט לאט הוא מתפוגע גם גלים שאין. אין באמת אחד כזה. יש משהו אחר, יש פרזנס, יש נוכחות. אז ביום היפה הזה, עם השמש היפה הזאת, אז נא לעשות את החקירה הזאת, לשבת רגע בשקט. ולהתבונן, כן, עולי שקט, עולים פחדים, אבל דרך זה אנחנו מתבוננים. במחשבות שעולות ובאות. מסתכלים על המקור שלהם ולאן הן הולכות, על התהליך הזה שאנחנו לא שולטים בו, ובעני הזה, מי הוא ומה הוא. בהצלחה לכם.